החשיבות של חיזוק החינוך כנדבך מרכזי לחיזוק הרשות המקומית כאן בעוספיה. והמטרה היא אף פעם לא, כשבאים לסיור, שהיום שלי יעבור נוח, כי הצוותים, למשל הצוות של הבינוי, ישב פה עם מנהל המחוז, עוד לפני שהגעתי... עם ראש מנהל הפיתוח. עם ראש מנהל הפיתוח, כי אני אוהב לבוא כשכבר הדברים התקדמו, ולא רק כדי לשמוע את הקשיים. לגבי הצפיפות בבתי ספר, המתווה שהוצג פה להקמת בית ספר שלישי, ואני מקווה שהדברים יזוזו במהירות, הוא המפתח על מנת להתמודד עם הסוגיה הזאת ולהוריד את הצפיפות. נקודה שאלת לגבי לימודים של נשים דתיות. אז קודם כל אני מבקש להעלות את זה כנושא לפעיל עם ראש ות"ת של המל"ג. המספרים שהצגת הם מספרים מאוד קטנים, אבל יכול להיות שבראייה יותר רחבה אפשר להגיע למספרים יותר גבוהים, אז פשוט צריך לתת מענה, כמו שהיום אנחנו פועלים הרבה מאוד כדי לתת מענה למגזר חרדי, מענה ייחודי. אולי מספרים קצת יותר גדולים, אבל אני אבדוק את הנושא הזה. לגבי הבחינה הפסיכומטרית, אני סיכמתי עם ראש ות"ת שאנחנו ניכנס לבחינה של כל הנושא. אמנם זה נושא שהוא בגדר תנאי הקבלה של המוסדות להשכלה גבוהה אשר הם נהנים לפי חוק מחופש אקדמי, אבל אני חושב שבאמת הגיע הזמן לבחון את הנושא הזה. גם באלטרנטיבה, גם בביטול, יכולות לעלות הרבה בעיות, כי בעצם זה נותן לבגרות את המשקל האבסולוטי, ופה יכולה להיות שונות בציוני מגן בין בתי ספר, שהיא כבר הופכת להיות בעלת משקל דרמטי, ויכולות להיות הרבה מאוד הטיות. אז צריך לחשוב טוב מאוד, יכול להיות שאפשר לעשות שינויים בבחינה הזאת, אבל בכל מקרה זה נושא כבד, אנחנו הולכים להיכנס לבחינה שלו. אני גם מבקש להזכיר לי את זה לפי העין הבא עם ראש ות"ת, נושא של בחינה פסיכומטרית. נושא של... דובר עליו לגבי שנת המכינה. קודם כל אנחנו הגדלנו בצורה משמעותית את המלגות לסטודנטים הדרוזיים. היום אנחנו מחלקים כאן מלגות בדליה. בכמה עשינו את זה? 1.8 מיליון, סך הכל. וכמה היה? המקסימלית היה מיליון שקל. זאת אומרת, בעצם הכפלנו את מספר המלגות לסטודנטים דרוזים. זה אמצעי יותר פשוט מאשר לתת הטבה למגזר אחד ולא לתת אותו לאחרים. בסופו של דבר, כי אתה נותן מלגות, אתה מסייע לאותם סטודנטים. אני, זאת אומרת, השאלה פה היא האופן שבו הסיוע הזה מתבצע ולא ההיקף. ההיקף הוכפל. איפה הוא אביר? אז לא, זה בסדר, רק רציתי לראות שאת פה. קודם כל, תמסרי את התנצלותי לתלמידים. הסיור שלי פה הוא נדמה לי 7 שעות, ובמקור הוא תוכנן להיות משהו כמו 10 שעות. אז אמרתי להם, תקצרו. יכול להיות שאם אני הייתי מקבל החלטות לגבי מה יקוצר ומה לא, ההחלטות היו אחרות. אבל אני פה 7 שעות. והייתה מגבלת זמן. התלמידים יוזמנו לכנסת, זה באחריותך, סייר, ואנחנו נשוחח עם הקבוצה במשכן הכנסת. יופי. ככה שאת יכולה גם למסור להם את הדבר הזה, הם ימסרו. הנושא של ייצוג דל בתפקידים בכירים, אני מבקש, סייר, שתיקח את זה גם על עצמך, לגבי נשים דרוזיות משכילות. כמטרה שהיא חשובה בשני מימדים, גם במימד של המגזר, גם במימד של מעמד האישה, ואני מתכוון, הנושא הזה הוא חשוב לי. אגב, אני גם בזמנו עשיתי דברים בנושא הזה, אני לא רוצה להגיד מה עשיתי, זה תמיד מביך אותי להגיד מה עשיתי כבר, אבל הנושא הזה יטופל. לשלב מורים בוועדות המקצוע, אז
יושב כאן יושב ראש המזכירות הפדגוגית, שמעתם אותו, אני מאוד מאמין בלשלב גורמים מהשטח. גורמים מהשטח הם מכירים את הקשיים ואת המצב הרבה פעמים יותר טוב מלפגוע באף אחד מאחרים. הנגשה, נדמה לי שהנושא של הנגשה אושר, ראש המועצה, לא מה... הייתה ישיבה, והישיבה אושרה מעלית, ואני רק מבקש שהמחירים, יש הפרש במחירים בין השנים. מה קרה פה? לפני 7 שנים ההנגשה הזו אושרה, עכשיו ביטלו אותה, כי בעצם הייתה עירייה, ובעירייה לא עשו איתה. לא נוצלו. לא נוצלו הכספים. עכשיו באו, ביטלו את הרשאות. אנחנו שוב פעם חזרנו לצרפתי, בגלל המזבדה, בעניין המחוז, העלינו את הנושא, אבל הוא שאל אותו כסף, זאת אומרת, נשאר כסף שהוא קטן בשביל... לא הבנתי. הרי כשישבו את הכסף, הכסף לא מספיק. יש מפרש בין 3 שנים להיום, במחירים. הם מיישנים את זה, מיישנים אותו כסף. אז נשאר חלק קטן. כמה הוא שאר וכמה חסר? 300 איפה הוא בסך? 300 אלפיים. מה שישו זה 360. העומדן שלנו זה 550. וכל הקיצוצים. היועץ רוצה שעשה אף פעם פיר מעלית מבלוק. שזה לא תקני העומד בתקן הישראלי. מי טיפל בזה? צרפתי? זה עלה בפגישה איתו? לא, הייתה עם גברת בצלאל. ממלאת מקום. תראו אותה בשבילה. 360 או 560? 560. זה השעה שהייתה. שהייתה לבוסס את זה. בנקודה הזאת. סך הכל, אני מודה לראש המועצה על האירוח במהלך היום. בטוח שלא הספקנו כל מה שאנחנו רוצים. אנחנו גם צריכים לעבור לדליה. חלק מהמחירים של פירוק הליכוד זה שיש 2 ביקורים. צריך להיות בית ספר פה, ישיבה עם ראש הרשות פה, ישיבה עם ראש הרשות פה. אבל הכל אנחנו מקבלים באהבה, ויש לנו תוכניות לעבוד ביחד קדימה. חשוב שנוספיה, ואני בטוח שאתה תשקוד, אתה ראש מועצה חדש שבא מחינוך, על תוכנית לחינוך. וכשאני רואה רשויות שמשקיעות בחינוך, אנחנו גם נשקיע יותר ונעשה מאמצים מאוד מאוד גדולים. הדלת קצת פתוחה, יש כתובת, יש יכולת לעבוד ביחד ולהביא להישגים, הכל במגבלות, שגם עלינו יש מגבלות מסוימות, אבל אנחנו כל הזמן גם נאבקים. אנחנו נאבקים להגדיל את התקציב של החינוך, אז אני פעמיים בתקופה של פחות משנה להיאבק על תקציב החינוך. יכול להיות שבחצי שנה הקרובה יצא לי פעם שלישית, אבל בסופו של דבר, הדבר הזה מאפשר אחרי זה לסייע לרשויות המקומיות בכל הנקודות שעלו כאן, והשנה, אם הדבר הזה יושווה לשנים הקודמות, אני חושב שהיו לנו יותר אפשרויות. בזכות זה שעמדנו על, בוא נגיד, על האינטרסים של מערכת החינוך, שהיא בסופו של דבר המערכת האזרחית הכי חשובה במדינה. אז קודם כל אני מודה, מקווה שבמשהו הצלחנו, במשהו להפיג משהו מהתחושות היותר קשות. אני מאוד מעריך את הפעילות שלכם, הצגתם באמת את הנושאים בצורה מאוד מרשימה. אני מצפה להיפגש בעוספיה גם בעתיד. תודה רבה. הרי בעצם אם אתה תיקח, מערכת החינוך התחילה להסתדר. 3 בתי ספר יסודי, חטיבת ביניים, בית ספר תיכון. אנחנו צריכים לבנות גנים לילדים, אנחנו צריכים לבנות את המתנ"ס. והדרישה שלי, שיהיה חיבור בין החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי. זה אחד. שניים, אני מבקש שבתי הספר ייראו, לא רק ייראו, אלא בתי הספר בעוספיה. גם ייראו וגם יושופצו לפי המודל של איך שצריך לראות בית ספר ואיך שאנחנו צריכים